באזכרה של הסבתא השנייה ישבתי במטבח, זה בסדר, היא הייתה חילונית, התחילה להאמין, בסוף זה לא עזר לה בכלל, לא משנה, הגיע שם רב אורתודוקס מודרני לתת שיעור תורה שיהיה מכובד. עכשיו בן אדם בא להזכרה בפאקינג נתניה, בפאקינג 4:30, בא עם ג'קט, זה לא הזמן להיות חוכמולוגית, זה לא הזמן להיות אני. בחיי שניסיתי לסתום את התחת ולא לפדח את אמא שלי, יפה וואו, מרים הנביאה מנהיגה עם אחריות נשיות, באמת מסר סופר מעצים, ספר לי עוד, בעודי מצטופפת עם כולן על תשע בלטות. אתה לא מגרה אף שריר רדום שימתיר עליך 5,000 שאלות על כל פסיק בדף מקורות שהבאת. ואז מנכ"ל התנועה הקונסרבטיבים אמר, סליחה, מה הבעיה בקונסרבטיבים? לפחות אנחנו לא רפורמים, סתם. אני לא יודעת לרמה שלכם, אבל אנחנו הכי טובים. בגלל זה אני קונסרבטיבי. עושות את המערכון הזה פעם, לא משנה. יפה המוזיקה לטיטניק, לא ככה? אמרה רבקה מיכאלי. אוקיי, אתם יודעים מה לי זה גורם? לי זה גורם לחפש כל מיני דברים בחלון פרטי. אז השיר הבא נקרא חיפוש בחלון פרטי. קשירת חצוצרות היא פעולה כירורגית שנעשית במטרה למנוע התפתחות הרעיון, התפתחות הרעיון, כן. החצוצרות ישנן שתיים כאלו, מקשרות בין השחלה לבין הרחם ומהוות מקום מפגש בין הביתית והזרע. חסימה של החצוצרות מבטיחה ב-99% כי האישה לא תוכל להראות עוד. יש לציין כי רופאים רבים ממליצים לבצע את קשירת החצוצרות במסגרת הליך רפואי גניקולוגי אחר, כמו לידה. שימוש בעטב מיוחד הוא הליך הפיך ונמשך עד שעה בדרך כלל, וכנראה תשתחררי כבר באותה היום. חסימה של החצוצרות מבטיחה ב-99% כי האישה